דקה על AI במלחמה, תקשיבו טוב, האם מכונות יחליטו על חיינו בקרב הבא? זה לא מדע בדיוני, זה קורה עכשיו. לא רק רובוטים, מערכות אוטונומיות מזהות איומים, מנתחות מיליוני נתונים בשנייה וממליצות על תקיפה. הכל במהירות על אנושית. השוק העולמי ל-AI צבאי צפוי להגיע ל$35 מיליארד. למה? זה מצמצם סיכון לחיילים, אבל מעלה שאלה מצמררת. רגע אחד. מי לוקח אחריות כשמכונה טועה והורגת חפים מפשע? האם לאלגוריתם מותר לקבל החלטה של חיים ומוות? עכשיו שימו לב, ארצות הברית, סין ורוסיה במרוץ חימוש טכנולוגי מטורף. כל אחת רוצה את היתרון שיכריע את המלחמה הבאה. ומה איתנו? ישראל היא מובילה עולמית, והיתרון הטכנולוגי קריטי לביטחון שלנו. אבל האויבים שלנו לא נשארים מאחור. השאלה היא לא אם AI ישלוט בקרב, אלא מי ישלוט ב-AI. כי המכונה החכמה ביותר היא עדיין רק כלי.